יאללה, בדיוק חשבתי עליכם היום. כן, שלי, מה שלומכם? מה נשמע? מעולה, אני מתקשרת כי יצאנו עם מבצעים היום. יאללה. איך? מה זה איך אני מחובר? איפה אתה מחובר? אין לך חברה? בבית, עכשיו יש לי סלקום טבעי. סלקום, וכמה ממירים יש? אין לי ממירים. אין לי ממירים, אני בלי ממירים. אני בלי ממירים. אני יכולה להציע לך את העם איתנו? הלוואי, אינשאללה, הלוואי. עם אינטרנט אבל. יש לכם אינטרנט? כן. כמה מגה? יש 100, 200, 500. יאללה, אני רוצה 500. תגיד. אתה רציני או סתם? נו מה? אתה רציני? אתם תבל, לא? תבל אתם, לא? לא. אין לכם את ה-DMX? DMX. נראה לי זה עבודה בעיניים, אני לא... אני רוצה לדבר עם הוט. מי זה? איפה? מי זה הוט? מה זה DMX? DMX, מה זה DMX? מה זה? זה ממיר כזה שמעביר רק שירים. לא מעביר? שירים. יש לנו. יאללה, תני לי. קדימה. מה השם שלך? משה. משה, תגידי לי,